ואחרי כל מה שקרה עם אבא שלי, אז החלטתי שאני פשוט חייב לנסוע קצת, ונסעתי לתאילנד לחצי שנה. ואני אומר לך, יהודית, זו ההחלטה הכי טובה שקיבלתי בחיים שלי. זה פתח לי את הראש. קודם כל הבנתי גם שאני חייב לטייל יותר בעולם. זו הייתה חוויה מאוד חזקה. וואלה. מה איתך, יהודית? את מטיילת? היית במקומות מעניינים? לא עשיתי ממש טיול, אבל הייתי באירופה וכאלה, אתה יודע. כן, אירופה זה כיף. במיוחד שאתה מבוגר יותר, אז אתה יודע להעריך את כל התרבות שם. אבל הכי כיף זה היה טיול אחרי הצבא. הודו, נפאל, כאלה. הכל בסדר? מסתכלת עליי במבט מוזר, יהודית. כן, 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 אתה פשוט נורא מזכיר לי מישהו, ואני לא בטוחה מי, ואני כל הדייט אני מנסה להיזכר, אז... תני לי לעשות לך את החיים קלים. אוקיי. רוברט רדפורד. לא. נו בטח, רוברט רדפורד. כל הילדות אמרו לי שאני דומה לרוברט רדפורד שהוא היה צעיר. לא, לא, לא משנה. לא? טוב. אבל הקינוחים פה טעימים? מאוד, מאוד. אתה רוצה לטעום את המושוקולד? לקחתי טעם, תראה איזה יופי. הבנתי את מי אתה מזכיר לי. רוברט רדפורד. רוברט רדפורד. אני חייבת ללכת. לאן את הולכת? זה לא יעבור.